שלום חבר'ה, תודה שחזרתם אליי לדארק סול 2 ועכשיו במהדורת 60 פריימים לשנייה וקצב ואיכות הקלטה של 50 מגה בייטים למשהו. בקיצור, זה נראה הרבה יותר טוב כי פתאום יש לי אינטרנט שאני יכול אני יכול לשים בעזרת הדברים, אני יכול לצלם דברים ממש יפים אוקיי, אז כפי האמור בפרק תם אלו הנשקים בעצם שאנחנו יכולים לקבל עם הנשמות שיש לנו. Soul of the King, Soul of the King, ואז a Ruler Swords, Attack Boosted by Souls Held, ו-King's Ultra Great Sword. מה שטוב בחרב זאת שהיא פחות או יותר הורסת שריון, וגם יש לה את הנזק הכי גבוה במשחק אחרי ה-Great Sword שאני כרגע סוחב. Ruler Sword, היא מקבלת בונוסים להתקפה מ-300,000 נשמות, ובמיליון נשמות זה הבוסט הכי גדול שהיא מקבלת, והופכת להיות חרב מאוד מאוד חזקה. שימו לב, היא גרייט סורד, לא אולטרה גרייט סורד, אז זאת אומרת שהיא די מהירה. מלבד כך, יש בפנינו את האופציות. וואי, אני צריך נשמות, רגע. בואו נפתח איזה כמה קייסים ככה של נשמות, נוריד איזה קצת משהו. אוקיי, עכשיו אני יכול לסחור. אוקיי, אורניפקס, כפרה עלייך. לא? אוקיי, יורז ספיר. קטטה. After the defeat of the sunken king, Sir Pierce Sinth. זה בעצם זו החנית שראינו שהייתה תקועה בדרקון. או, מסכן סר יורה. אז אנחנו יכולים להכין או את זה, או... זה קינגס שילד. אוקיי. מבין שני הנשקים, אני חושב שזה... איפה זה 50, אלוהים ישמור. אבל אני לא יכול להשתמש בזה. יש את המגן, שהם יותר נחמד. דרך אגב, אני לא יודע מה השאגות האלה, אני חושב שזה מהשריון, אבל באמת שאין לי מושג מה זה, ולעולם הזה. סליחה, אני פשוט... אין לי שם של מושג. אוקיי, אז כמובן נכין את החנית. עכשיו, Soul of Elena. רק את זה יש להכין. אוקיי, סבבה. זה דורש 28 faith. Wrathful Axe. אוקיי, נכין את זה. ואת זה אפשר להכין מנשנדרה, המלכה. אני כל כך רוצה את הדבר הזה, אבל אני גם רוצה את הדבר הזה, אבל אני לא יכול להשתמש, אז אני אכין פשוט את זה. אוקיי, יש כאן בורפון, כפי שאתם רואים, כל הדברים האלה דורשים אינטליגנציה ופייס. זאת אומרת שאני לא באמת יכול להשתמש בהם. הסייט היא ממש לא משהו, לא אוהב אותה. צ'יימא פונט היא מסוגלת כמדומני להוציא את הנזק הגבוה ביותר עם חשמל. חשמל? יש לה A. ואפשר גם לעשות לה מה שנקרא אינפיוז'ן לחשמל. בוף וונט, וואלה לא יודע, לא השתמשתי, אבל אני מניח שהיא די טובה. יש לה סקיילינג A והיא בואו, מי יודע. כן, אז אלו בעצם הנשקים. בואו נחזור להיכן שצריך ו... וואו, מה זה השאגות האלה? אני לא מבין. אולי אם אני אוריד את כל הציוד מעצמי? אולי King of Whispers? אני לא יודע מה קורה לדברים האלה. זה ממש מוזר, זה מטריפתי. אוקיי. אז, הציוד שקנינו הוא... אני לא זוכר שראיתי את זה אפילו שקיבלתי את זה. אוקיי. דרנג לייק. את זה קיבלנו בזמנו. שם למטה. סמלטה ראינו, לוסט סינה ראינו, בסדר. ו... פאפ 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 פאפ. רגע, לא פספסתי את הזה של יורה. וושינג פול, אחלה של דבר, כבר ראינו. רפייר, ריצ'רדס רפייר, בלק סקורפיון סטינגר. איפה זה? אדיאז המר, לא. פייק, אוקיי. יורז ביר.
לא כזה מהיר, אני חושש, אבל זה גרייט סורד עם... זה גרייט סורד, כן, זה גרייט סורד. יש לה... מעניין. יש לה מצד אחד את הדקירה, שאני ממש אוהב, שיש את זה לבאסטרד סורד. היא די מהירה. עכשיו, בשתי ידיים, פתאום יש לה את, התקפות הספירליות האלה. רגע, רגע, אני רוצה שנייה לראות. עוד פעם. אחת, ואז... אוקיי, דקירה, סבבה. זה כנראה באמת היה או מה-Ring of Whispers, או מה... וואו. תראו מה זה. תראו את הדבר הזה. פח! מה זה? זה פטיש! זה לא חרב? וואו! וואו! מה? פח! כן, זה טוב, בסדר, אני מניח, כאילו... אני חושב שזה נראה לי מסוג הדברים שעושים נזק... נזק סמאש, ולא נזק סלאש. אוקיי. היי, מה? זה נותן לי... רגע? נותן לי בוסט פתאום, הדבר הזה. תראו. זה מוסיף לי איזשהו אלמנט הגנה, משהו. וואו. וואו, זו חתיכת חנית. אוקיי. מעניין. רגע, אני צריך שיטען לי. בואו נעשה את זה קצת יותר מהיר. אוקיי. אוקיי. עכשיו שתי ידיים. וואו, אז סימפ. או, זה יפה. זה יפה. זה מה שאני רוצה מהחנית שלי. שדרך אגב, תראו, לפי הגודל והמשקל שלה, ניתן להבין שיורה היה או אדם מאוד מאוד גדול, או חצי ענק או משהו, כי תראו את הדבר הזה. אוקיי, זה דווקא התקפה די סטנדרטית להלברד בכלל, זו התקפה של הלברד. אוקיי, זה גם מגניב. מה עם ה... רגע, שכחתי להדגים תקפות. מה אם נעשה ככה? אוקיי, מגניב. גם, סבבה, עדיין נשארת המתקפה הזאת. פח. האמת נחמד. אוקיי, מה עם השאר? מה אם נעשה? זה עושה לי סיבוב כזה. גם סיבוב כזה. עדיין נשאר עם הדבר הזה, איך הייתי מצפה שדווקא תהיה דקירה? אוקיי, יד אחת זה דקירה. סבבה? וזה כמובן, זה הקלאסי. זה קצת יותר שונה, יפה. היי, זה חדש, זה אני לא מכיר, את המתקפה הזאת. אוקיי. וכמדומני שיש לנו עוד נשק אחד, לא? את הדבר ההוא של ההיא. Wrathful Axe. אני לא יכול להשתמש בזה כל כך טוב, אבל... אני חייב לציין שזה ממש מהיר יחסית לעובדה שזה גרזן, כן? וגם זה... וואו, זה ענק. אבל, תזכרו, כמה שזה ענק, צריך לפגוע רק עם הצד הקשה, כאילו עם הצד החד. אחרת, הנזק יצנח משמעותית. פח. וזו הבעיה הכי גדולה בעצם בדברים האלה. במיוחד כאשר נלחמים נגד שחקנים אחרים. כי זה מאוד מאוד קשה לפגוע דווקא עם הצד הזה. אוקיי, אז עברנו עכשיו על כל הציוד החדש. וואי, סליחה על הדבר הזה. Sanctum Mace. חרא נשק. תראו מה זה עושה לי. תראו את הדבר הזה. פשוט מעלה את הפויזן שלי, והוא אפילו עושה כל כך הרבה פויזן. בסך הכל 53, בעוד שזה נגיד עושה 67. זה דרך אגב, זה אחלה נשק. אוקיי. אז עכשיו כשעברנו על הכל והכל, הגיע הזמן שנגיע לחלק המרכזי של היום. משהו שהייתי רוצה עוד לקחת, אבל לא במיוחד. איפה ה... זה 45, זה 35, שוקל. זה שוקל יותר ונותן לי פחות הגנה. אז מה עשינו? מה אתה... זה נותן לי
באמת פחות שווה. קינגס, לינגס, אוקיי. איזה מגניב. איזה מגניב אני. אוקיי, אז כפי שאמרתי שנעשה, היום נחסל את הבוסים הספציפיים בפלוס אחד. אז חיסלנו בעצם את לוסט סינר, את לאסט סינר, או לוסט סינר, בפלוס אחד, וחיסלנו את אולד איירון קינג בפלוס אחד. זאת אומרת שנשאר לנו, יש כאן מדורה שלא הדלקתי. מה שנשאר לנו זה את הוא שם למטה בגועל נפש, ואת העכבישה. אז נתחיל דווקא עם העכבישה. עכבישה. עכבישה? יס, עכבישה. הדרך הקלה ביותר להגיע מכאן, כן, מכאן, אוקיי. אני תוהה אם אני רוצה לשדרג איזה אחד מהנשקים החדשים, אולי אני אעשה משהו? לא, אני די בסדר עם מה שיש לי. אני כן אקח לעומת זאת, יש לי עוד איזה משהו משודרג טוב. לא, יש לי רק את אלה, יש לי את הברודסורד, פליים, לא כזה עוזר לי. זה דרך אגב נשק שאמור להיות די טוב. מסטודון קרצורד גם אמור להיות די טוב. טוב, אני אקח את זה עד שאני אגיע לשם, כי בטח יהיו לי אויבים מעצבנים להילחם מולם. אוקיי, אני צריך להעלות כאן את מסטודון קרצורד. איזה מוזר זה שדווקא אלו מפילים אותם. בלתי צפוי לחלוטין. אוקיי, כי מדומני שאני צריך כאן להעלות את הבונפייר אסטטיק. אני ממש מקווה, כן, כי זו המדורה האחרונה לאזור, ואני קצת אתבאס. What is done cannot be undone. בסדר, יאללה, תן לי... תן לי להתרוצץ. פתאום יופיעו כל מיני דרקים ושכלי כאלה. יופ. שיט, אני שמן. אני צריך לשים על עצמי עוד... חפצים שיעלו את ה... שנייה. רגע. רגע. שנייה, אני צריך לשים על עצמי... וואו. זה למה אני שוקל כל כך הרבה. זה מסביר הרבה. לא. יופ. תמות. טוב, והוא כמובן מתיז עליי את הפסחלה שלו. יאה. רגע. די. אוי, לא, נבלן. שיט, שכחתי ממנו. שכחתי מי נבלן. זה לא טוב, כי נבלן הוא די דרק. אוקיי, אוקיי, אוקיי. הנה נבלן. זה קסם מגעיל. זה בסדר, זה בסדר, הכל בסדר. הכל בסדר. וואו, היי. וואו. אני צריך לטפל בו, אני צריך לפתור את הבעיה הזאת עם נבלן, האמת. כי באמת שזה נהיה קצת מגוחך. וואו, הקסם הזה כל כך חזק. רגע, אני חושב שאם אני... לא. חשבתי שאם אני אולי אעבור מאחוריו. מה אני עוד צריך לתת לו כדי שהוא ישמח? אני יודע מה אני צריך לעשות. אוקיי. טוב, מצטער שאני נאלץ... כפי שאתם רואים יש גם את זה, פתאום. בחור חדש. ודרך אגב, זה לא שהוא נעלם, אני הרגתי אותו, אבל כאילו, הוא המשיך לחזור. רגע, בעצם למה אני בכלל נלחם במישהו? מה, אני אהבל? אין לי שום צורך או סיבה או רצון להילחם כאן באף אחד. למה אני בכלל מבזבז זמן על נבלן? אני תמיד שוכח את זה, אני כל כך נכנס
למצב רוח לחימתי כזה, שאני פשוט שוכח שאני לא באמת צריך להילחם כמעט באף אחד. אם רק בוסים מעניינים אותי, אני יכול פשוט... רגע. אוקיי. יופ. אוקיי, אוקיי, זה בסדר, הכל בסדר, אני... שמחו, שמחו. הכל בסדר, הכל בסדר, הכל בסדר. יופ. לא, אך, התגלגלתי. התכוונתי להתגלגל הצידה ולא אליו, אבל בטעות ננעלתי אליו כי חשבתי שאני מבטל נעילה. ואני לא רוצה להילחם בכולם עכשיו, זה מעצבן אותי. אין לי כוח להילחם כאן בכולם. כל העולם ואשתו. הבחור ההוא נגד העולם. אני רוצה לצאת... אני ולוקטיל רוצים לצאת יחד, אבל יש לה 10,000 אקסים שכולם רוצים להרוג אותי. כיצד זה יתפתח? מי נגד מי? וכדומה וכדומה. וואו. Yeah, that's so much damage. Oh my god. Oh my god, man. That's like... a billion points of damage. רגע, רגע, אולי אני אחיה, אולי אני אחיה? כן! אוקיי, אני בסדר, אני בסדר. אל תפריעו לי, אל תפריעו לי. כן, הכל בסדר. אוקיי. ולכאן אני לא בטוח שהם יכולים בכלל, שהם מטפסים בכלל לכאן. לא, הנה, לא מטפס. אין אבלן. מה קרה? אתה לא טוב מול סולמות? אני, מה, אתה צריך לקנות כאלה. גם כן, הדרק הזה. איך? איך? רואי על סורסור הנבלן חזר לעולם שלו. לך, מי צריך אותך בכלל? גם כן. אוקיי. עכשיו שאני כאן סוף בסוף. זה באמת שלא כזה קשה, סתם אני התברברתי כי אני לא רגיל כל כך לדמות הזאת וכדומה. אבל... כן, אני חורש על דארק סולס 2 עם דמות אחרת. בניוגים פלוס אחד. זה נורא וזה גורם לי לבכות קצת. זה גם מזכיר לי שאני מגלה כל פעם דברים חדשים ואני כזה... וואה! איך לא גיליתי את זה והראיתי את זה ב-Let's Play שעשיתי? אז אני חושב, זה לא כזה חשוב, אבל בעצם זה כן, אני אראה כמעט את כל מה שאני מגלה שם. למשל, גיליתי שפספסתי אזור שלם ובוסים, אז כאילו... ייי. וואו, וואו! זה כל כך כל כך מסוכן. אז עכשיו ננצל את זה שהוא כאן ו... מה? מה אתה עושה בן אדם? מה אתה עושה? דוקס דיר פארג'ה פרג'ה אושטין פאוור פאג'ה איז וואן? איז פאג'ה וואו יאוץ' לא נורא לא נורא תזכרו אם אתם בחיים עדיין יש סיכוי אם כי אני די רוצה להיפטר מה... הקווישונים האלה. אוקיי, חרבש. וואה. כל כך כל כך מפחיד ומסוכן. So edgy, man. So edgy. אוקיי. וואה. יאה. דרך אגב, אם אתם נפגעים מה... להיפגע מזה, כפי שציינתי, אני חושב ו... שכחתי שיש לו את הדבר הזה. להיפגע מהקורי הכביש? סופר סופר מסוכן. הבוס פשוט יקרא לכם את הצורה. אוקיי, ניתן לתקוף. ואז נחזור לכאן. פח! אאו. רגע, רגע. אוי, שיט, זה קורה קווי של הרצפה. גם דבר די נורא.
אוף! טוב, אני פשוט, מה שאני אעשה זה... לא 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 עכביש, אין לי זמן אליך עכשיו, מה אתה חושב שאתה עושה? אך! לא! די! תן לי ללחם באמא שלך. באמא שלך, תן לי ללחם באמא שלך. רגע. אך, לא! יאללה. די! יואו. אומייגאד. אומייגאד. אני עומד למות. כי... יפ, יפ, אני מת. או שלא? אני עדיין לא מת, אני עדיין לא מת. כל עוד אני לא מת, אני עדיין בחיים. תזכרו את זה. כל עוד אני לא מת, אני עדיין בחיים. אוקיי, אוקיי, שנייה. סבבה. אני יכול לעשות את זה, אני נשבע, אני יכול לעשות את זה. וואו! יאה! אאו! לא נורא, לא נורא, לא נורא, הכל בסדר, הכל בסדר, הכל בסדר, הכל בסדר. אם אני חי, אני חי. אחת, שתיים, אני בסדר. אוקיי? אני בסדר. כשאני לא אהיה בסדר, אני אגיד לכם שאני לא בסדר. ואז אני אבקש שתבואו לכאן לעזור לי. כי... אה! אה! היא בהחלט מוציאה הרבה יותר מהדרקים הקטנים האלה בניו גיים פלוס. מה? אני הייתי מאחורי הרגל, מאחורי הרגל זה אזור פתוח. אני עצוב. I'm salty. אבל הכל בסדר למען האמת. אוקיי. לא, אני לא יכול לחזור, שנייה. אני צריך פשוט לחזור לעיר רגע. לא. איך מכאן? גם כן. כל מה שאני צריך לעשות הוא פשוט יותר נזק. כן, פשוט ככה. יותר נזק, ואז הכל יהיה בסדר. הכי פשוט שבעולם, לא? בטח. בטח מה? אוקיי. דבר ראשון, תקן את מה שצריך לתקן. שבעצם זה רק הטבעות. הופ. שתיים, שלוש. עכשיו. אני רוצה לרנפרס. לרנפרס. אני יכול לעשות את זה, אני יכול, טכנית אני יכול לעשות את זה. כאילו זה יהיה מטורף, אבל, נה, אני לא באמת אעשה את זה, כי זה גם יהיה מאוד מפגר. רגע. כן, רייפייר? יש את הרייפייר ויש עוד איזה חרב אחת ממש ממש טובה, אבל... אני אסתפק בזה, תכלס, אני חושב שזה יספיק. לארג' טייטנייט, שיט, אני צריך עוד אחד כזה. If you'll make it back, stop. Well. בסוף הפרק יהיה רק... סלאב. וטווינקלי יש לה. אוקיי. אתם בטח טועים, למה? מה אני עושה עם החרב הזאת? למה אני צריך אותה? מה? האם אני... האם התקלקלתי בראש שפתאום אני עושה reinforce לנשק חדש לחלוטין? אוקיי, כן, אבל לא. אני צריך עוד אחד, כן, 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 שקט רגע. יש לי משהו לשרוף? All Dragon Slayers, אוקיי, אני ממש לא צריך את זה. לחלוטין חסר ערך. אוקיי. ביי. פאפ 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 פאפ. אוקיי. החבר'ה כאן מדברים יותר מדי, ואני אדם עסוק. איפה ריפייר? וופ, וופ, וכן. אוקיי. עכשיו, הסיבה שאני לוקח את הנשק הזה ובמקום הגרייט סורד שלי, כי... איפה זה? אוקיי. הופ, הופ. אתם רואים? זה מה שאני צריך מול פארג'ה הזאת, שאני יכול לפגוע בה רק ישר. רק קו אחד ישר, זה מה שאני יכול. ודרך אגב, אחלה של דבר, נכון? אוקיי.
וגם זה. טק, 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 טק. כיף הנורמלי לכל המשפחה, לכל המשפחה. ולפי המסורת, לא מצליחים בוס, ארומטיק אוז. כי זה הפתרון לכל הבעיות בחיים. ועם זאת אני כן אקח... לא, אני אשאר עם מה שיש לי, זה בסדר. אוקיי. עכשיו אני חוזר לנקמה. אתם תצטרפו אליי כשאני אהיה כבר מול הדלת של הבוס. הה, יא! אני אינני ספיידרמן, וגם לא... שיט, אני כן רציתי לשים את החרב שלי. אה, זה בסדר. מכה אחת לא תזיז לי כל כך. ועדיין אני מתגלגל... כן, אני ב-67, אוקיי. אני כן רוצה את החרב שלי, הגדולה, כדי לטפל לפחות באלה. שנייה. אוהו, לייזר. אוקיי. עוד לייזר? עוד לייזר? רק שאני צריך שהקרקע הכבישים האלה יבואו אליי. עם כל מבזבז לי את הזמן. אוקיי. יא! זה קצת מפחיד. לא אשקר. אפילו קצת יותר מקצת מפחיד, אבל... אוקיי. עכשיו רק שתעשה לייזר, קורה הכבישו. אופס. לא התכוון, אני יום ונורא בקטע הזה, אני פשוט כאילו כל הזמן מורח דברים על דברים שלא אמורים למרוח עליהם כלום. קדימה, תראה לייזר, תראה לייזר. לא אורה לייזר, אוקיי. עושה 700 נזק. זה הרבה. אוקיי, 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 אוקיי. זהו הזמן שלי להכות. אה, שיט. טוב, הבטחתי שאני אראה לכם מה זה עושה. לחיצה טעות גם על הצד. עשיתי. אוקיי. רוץ, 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 רוץ. אחת, שתיים, קום. ראיתם מה זה? ראיתם מה זה? טק, טק, טק. ויש אפילו מה שאני... רייפיירים יותר חזקים שעושים אפילו עוד יותר נזק, ואם... או-או, אווש. ואם יש לכם נגיד טקסטיריטי מאוד מאוד גבוה, אז אתם יכולים באמת להתחרע כאן. מה יש לי? כאילו, אני בקטע של בזבוז כסף? מה אתה עושה? אוקיי. ועכשיו נרוץ מהר מהר לראש השני... טק. בום! וואה! או-או. זו המתקפה פחות או הכי מסוכנת שיש. כי לא רק שהיא יכולה להעיף את הדמות מחוץ למפה... רגע, הכל בסדר, הכל בסדר, אל תגעו, אל תגעו, הכל בסדר. היא יכולה להעיף את הדמות מחוץ למפה, היא עושה נזק פסיכי. פסיכי. ו... אוקיי. פארג'ה מתה? פארג'ה? עכשיו, הנה... שנייה, סליחה שהתעכבתי. אוקיי. אתה עדיין חי? אתה לא חי יותר. עוד? עוד? חבר'ה, זה לא עובד ככה. אוקיי, זה רע, זה רע כבר רע. שנייה, אני חייב לרפא את עצמי קצת. סלקום מכאן. מאיפה אתה הגעת? מאיפה אתה הגעת? באמת. מאיפה? אין כאן אף אחד נכון. זהו? זהו? אוקיי. תודה רבה באמת. דרך אגב, אפשר להיכנס לכאן בשביל... לא נשמע. אוקיי, יאללה, למה לא? זה מחזה קצת עצוב. זה ללא ספק.
אבל דרגון ממוריז. העניין הוא שאני רוצה רגע להסביר משהו על דרקונים, שהאמת גם יהיה חשוב להמשך. דרקונים הם חיות בנות על מוות, כן? הם בעצם החיה בת על מוות. אני לא יכול לקחת עוד פעם, זה רק משחק חדש. אוקיי. דרקונים הם החיה והיצור היחיד שיש לו באמת על מוות. כל השאר קסמים או לעבור גוף או משהו, זה רק חיקויים. זה ניסיונות של כל מיני. אבל, ולכן יש גם את הקובננט של אלו שרוצים להיות דרקונים. הם רוצים להיות בני על מוות, בלתי מנוצחים, מה שלא יהיה. לא. נכון, הבחור הזה כאן. אז אפילו שהם רוצים להיות מה שלא יהיו, הם לא יכולים. ולכן הם אוספים את ה... אתם זוכרים את מה כאשר נלחמנו בדרקונים? מה קיבלנו? אולי יש לי עוד איזה חתיכה אחת להראות לכם? אין לי. אבל דרגון סקיילס. פיסות מדרקונים, רק את החתיכות מהשריון שלהם. והם חושבים שככה הם יוכלו להשיג מכך חייל מוות. והנשמה שקיבלנו, אני רוצה שתשימו לב, נשמה זה היא הרבה יותר דומה לאש, אש חיה. לא כמו הנשמות האלה שהן נראות פשוט משהו גדול כזה, או חתיכת אור, או פשוט משהו מאוד מאוד שחור. דארקנס ממש. זה אש. Old Pale Drake Soul, כלומר דרקון לבקן. This once magnificent soul continues to exert influence over the land, even after the eons have resisted to these remnants. אוקיי. זה שייך לדמות שאנחנו נפגוש בדארק סולס 1. אוקיי, עכשיו אנחנו כאן, ויש לנו את הבחור הבא להילחם. אוקיי. אז אם אתם זוכרים, יש כאן מישהו שיכול לסייע לי. שניקח אותו? שיסייע לי? יאללה, למה לא? זו לוקטיל, היפהפייה. בוודאי, יפתי. כאילו שאני אסרב לך. וכמובן שאני אזמן גם את מיסטר שמיט. את הנטה שמיט. מלא. אוקיי. לוקטיל! לוקטיל! טוב, אש לא תעזור לי כאן. שמיט! שמיטי! שמיט, אוי! מה אתה עושה? בוא לכאן. אוקיי. שמיט ארוני. איך לוקטיל יכולה לבוא איתי את כל הדבר הזה ואתה לא מצליח? תתבייש בעצמך. דה רוטן. צור די עצוב. בוא נודה בזה. יופ! אומייגאד, אני שרדתי את זה. תברח. אוקיי, אני בסדר, כי הוא מעסיק אותם. שמיט הולך למות, כי הוא חרא של דבר. אבל לוקטיל למזלי היא טנק מהלך בערך, אז... וואה! למה יש לי כל לואיג'י היום? מה יש לי? וואו, וואו, זה ממש, זה חודר שריון והגנה. או שהייתי פשוט עם אחר בשתי ידיים? מה זה משנה. רגע, מה הוא עושה? להתפוצץ? לא, לא הולך להתפוצץ. וואו, אני צריך לעזור לה קצת. וואו, זהירות. אל תשבור את הפסלים שלך, עבדת עליהם. הוא הולך להתפוצץ. הוא התפוצץ. פוצץ. לוקטיל! תהי חזקה ואמיצה. איכס. כן, באמת. כן אפשר דרך אגב להוריד לו את הידיים. אולי ננסה לפחות להוריד לו את היד עם החרב? יצליח. לא. טוב כל כך.
אוקיי, רק עוד טיפה, ואני חושב שלוקטיל אולי תצליח לשרוד. יופ. The All Dead One. שמעתם את הרעש הזה שהיה הרגע? זה נשמה של All Dead, זה נשמה חזקה באמת. מה ששמעתם. ולאן לא מקבל, לא מתחדש כאן הציוד. וכאן יש לנו את המקום ההוא. אוקיי. כן, נחזור לשם. למה לא? ושם דרך אגב יש אזור שלם שפשוט לא הגעתי אליו. איכשהו פספסתי אותו. יש שם בוס אופציונלי. אני כרגע בניו גיים פלאס נאבק לנצח את הדבר הזה. אוקיי. כפי שידוע, יש לנו שתי אופציות להמרת נשמות. סטרייט סל ואורניפקס. נתחיל עם סטרייד, נלך לאורניפקס, ואז נבחר מה נעשה. דבר ראשון, יופי. זהו, חיסלתי את כל היצורים כאלה לאלתר. אוקיי. המחשבה של האש? אני שומע מלא סינר? אוקיי. כן, כאן אנחנו יכולים להמיר קסמים. אולד פלדריק סול מקבלים קריסטל סול ספיר, נשק עם, אני חושב שזה הקסם עם הכי הרבה נזק שיש בערך, או לפחות אחד מקדים, ונמבנס. The Transform, Caster Flash, Temporary Reduce Receive Damage, but Darkness One Sight. אוקיי. כן, מה הנשמה אומרת? איפה, הנה. Soul of the Effable. Ineffable. קונטיניות, אוקיי, זה לא אומר יותר מדי. ואורניפקס, אוקיי. 191 אלף נשמות. לא רע, לא רע. אם כי מעט מדי כדי שהחרב של השליט תקבל איזשהו בונוס כלשהו. זה דורה. עכשיו השאלה אם מישהו מהם יבוא לעקוב אחריי? לא. למה אני מוריד את זה? אוקיי. כן, יש לי. Moonlight Great Sword. זה הדבר האמיתי, חבר'ה. תקראו מה זה עושה. Here is spoken today, טה-טה-טה. Great White Being. Unleashed its strength. זוכרים את החרב שמשמו מרקה, החרב הזאת שזה, היא זיוף. היא חסרת, היא בסדר, כן, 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 אבל זה הדבר האמיתי. סקיילינג של A עושה נזק, היא עושה נזק של קסם, 100%, שימו לב, אין לה שום נזק פיזי. בשביל קוסמים, זה אחד הדברים. אוקיי. עכשיו יש לנו Old Dead One Soul. Symbolizing guardship over another the souls had never seen the light of day. יש לה 70% הגנה. זאת אומרת שהיא די טובה, בטח אם משדרגים אותה עוד. די מגניב, לא? אז אלו הנשקים שאפשר להשיג, / קסמים. 12-12 דווקא, לא יותר מדי. Butcher's knife, Soul of the Rotten, שתי Butcher's knife דווקא נחמד. בואו נראה את הנשקים האלה. חרב יפהפייה. ואיפה איפה הזה? בלוק. קריפט בלקסור. דרך אגב, זה מה שמשמו משתמש. הבחור שם למטה. פח. פח. גם, זה יותר פטיש כזה משהו. פליים בטרפליי. וופ. פח. די מגניב, אה? פוש. ועם שתי ידיים, אני מנסה, יש לו את המתקפה המיוחדת שלו, את הזינוק קדימה, אני לא בטוח שאני יכול, לא, אני לא חושב שיש אותו. וזאת, תראו איזה חרב יפה. כפי שאתם רואים, די מהירה. יש לו את הדבר הזה. פוש. אבל בגלל שאין לי מספיק אינטליגנציה, אני לא יכול לשחרר את הכוח האמיתי שלו. או, כמה חבל.
זה באמת אחד המשחקים שמנסים לגרום לשחקן להשקיע בכל הדברים. איפה? וואי, יש לי כל כך הרבה ציוד. כל כך הרבה ציוד, מה אני אשים? אוקיי. אני חושב ש... זה הכל בעצם. אולי פרק הבא אני אלך להילחם בבוסים, אני אעשה עוד פרק אחד, אני אגרור את הסדרה הזאת לעוד פרק אחד, מה אתם אומרים? לא יודע, האמת. אני ממש נהנה מדארק סולס 2, אבל אני חושב שהגיע הזמן לעבור כבר לדארק סולס 1. כאילו כן, זה יהיה רק עוד פרק אחד והוא יהיה די קצר, אבל... האמת לא בהכרח, אולי אני פשוט אמות 10,000 פעמים מול הבוסים ההם. אוקיי, וואי, אני צריך כל כך הרבה להעלות כאן כדי להצליח להגיע למשהו. וואו, כן. אבל אפשר, האמת, טכנית אני יכול, וזה לא. סבבה. העליתי קצת פייט. ביג בוב. לא כזה משנה. תודה שנשארתם איתי גם בפרק הזה. בכל הקרבות. ו... להתראות. אני חושב שבאמת אני... אעבור לדארק סולס 1 כבר. אם כן, לא באמת בטוח ש... אפילו ניסיתי להקליט, אני לא בטוח שזה אפילו עובד. אין לדעת. בואו פשוט נקפוץ אל הים ו... לא, לא באמת. אבל אני פשוט... אקפוץ לי!